צדיק גדול. שלח רבי אבאו והביאו. רבי אבאו רוצה לראות מי זה האיש הגדול הזה. בא אליו פנקקה, אמר לו, מהי אומנותך? מה זה אומנותך? העבודה שלך. מה המקצוע, מה המומחיות שלך? אמר לו, 5 עבירות אני עושה בכל יום. מזכיר זונות, משפר תיאטרון, מטפל בכל העניינים של התיאטרון, מכבס לבניהם, לבניהם של מי? של רומים? של הזונות. מטפח ומרקד לפניהם ומקיש בטוף לפניהן. כן? זאת אומרת, הוא בעצם אחראי בתיאטרון לטפל בכל מה שקשור לזונות, ובאמת היה קשר בין זנות לבין העניין של התיאטרון, וזאת העבודה שלו. רבי אבאו חשב שהוא יצא בן אדם גדול, הוא רואה בן אדם כזה, הוא התפלל וירדו גשמים, למה? אמר לו, אבל רבי אבאו בטוח שיש משהו באדם הזה, שבזכותו ירדו גשמים. אמר לו, ומה מעשה טוב עשית? אמר לו, פעם הייתי משפר תיאטרון, ובאה אישה אחת ועמדה מאחורי העמוד ובכתה. אמרתי לה, מה לך? אמרה לי, בעלי חבוש. מה זה חבוש? בבית סוהר. בבית סוהר, בעלי חבוש, ואני רוצה לראות מה לעשות כדי לפדותו. אני צריכה להשיג כסף כדי להציל אותו. ולמה היא באה? כי אין לה כסף. כדי להזכיר את עצמה לזנות, כדי לאסוף כסף לשחרר את בעלה. אומר אותו אדם, מכרתי את מיטתי ומצעי. מצעי מה זה? את הדברים שלי. הדברים. ונתתי לה את דמיהם, את הכסף שלהם, ואמרתי לה, הלך, הרי לך, פדי את בעלך ואל תחטאי. זה המעשה טוב שהוא עשה. ועשה מצווה גדולה שימו לב, בן אדם שביום יום שלו, המקצוע שלו, הוא בן אדם שהוא כביכול עושה דברים שהם לא טובים. אולי בתקופה אחרת הרבנים היו מנדים אותו ומוציאים אותו מהקהילה. אבל כאן רבי אבאו, תראו מה אומר לו, אמר לו רבי אבאו, כדאי אתה להתפלל ולענות. זה שהתפילה שלך תוריד גשם, זה בצדק. שימו לב למה סיפור כזה מסופר בתלמוד, בוודאי, כתוב עוד למעלה, ירדו גשמים, בצורה השנייה. למה סיפור כזה מסופר במקורות שלנו? איזה מסר הוא בא להעביר לציבור? איזה מסר הוא בא להעביר? שאי אפשר לדעת מה שאמרנו מקודם. כולם מלאים. מה שאמרנו מקודם, הבא דן את כל אדם לקו זכות, וגם שכאילו, אפילו שאתה רואה בן אדם עושה עבירות, אז אני יכול להגיד למשל, אני אדון אותו לקו זכות, אבל לא ייכנס בשטח שלי. אבל יכול להיות שבעצם, אפילו שהוא בן אדם, כשאני רואה אותו לא טוב, יכול להיות שהוא יכול להיכנס בשטח שלי ולעשות דברים שאני לא יכול לעשות. בראבו, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. יש דברים שאתה לא רואה בעיניים שלך, בעיניים מה אתה רואה? שהוא עובר 5 עבירות כל יום, זה מה שאנשים רואים. את כל זה לא רואים. אבל בזכות אדם כזה יכולים לרדת גשמים. ואתם יודעים שלהוריד גשם, תפילה רק של צדיקים מוריד הגשמים. ואדם כזה הוא במדרגה של צדיק. אז הנה סיפור חזק וברוך. ותראו שוב פעם כיצד חכמים מעבירים את המסרים שלהם על ידי אותם סיפורים נפלאים. On n'a pas le droit לפסול בן אדם. D'accord, je me suis non, mais ça à toi. Ouais. T'es porté, j'ai l'habitude avec les miens. Viens chez tonton, viens. Tu vas chez David? Ah, viens. Je vais te donner quelque chose, hein. Ouais, on va se dépêcher, j'ai les crocs. J'ai faim.